בוקר טוב עם ישראל היקר, בוקר טוב ארז צדוק שמצטרף אליי כאן באולפנינו בירושלים השלמה והנצחית. בוקר אור בועז, בוקר אור. בוקר אור, תשמע, שמעת את ההצהרה שלי אתמול בעניין הציונות הדתית וראיתי ככה איזו יציאה, אמירה של אורית סטרוק, הגאונית הדור, שאומרת שאין להם בעיה גם לשבת עם שר ובנט, אין להם בעיה והם גם לא מחויבים לנתניהו. לא יודע, עשיתי כמה טלפונים עכשיו לראשי המפלגה שאומרים לי שהם לא בדיוק סופרים את מה שהיא אומרת, אבל אני מציע לגברת סטרוק לחזור בה, כי אז יהיו עוד כאלה שיחזרו בהם, מהאמירות שלהם. כדאי שתחזרו שם מהאמירה, סליחו לי, אידיוטית הזאת של סטרוק, שיש מפלגה שבאה ואומרת, אנחנו הולכים עם ראש הממשלה נתניהו, הולכים להקים פה ממשלת ימין, ואז לא, אין בעיה לשבת עם שר, גברת אורית סטרוק, אז אולי תקחי את הפקלאות, ימין? זו בדיחה, בדיחה על מלא מה שנקרא, על מלא מלא מלא, מה אתה אומר ארז? אני חושב שאורית אמרה שאם תהיה ממשלת... אתה נהיית הפרשן לענייני אורית, נקרא מה שהיא אומרת, תשמע, שומעים. אז גם אני אמרתי שאני הולך להצביע לציונות הדתית עם בצלאל סמוטריץ' ושמחה רוטמן צריך להגיד ואיתמר בן גביר, והסיבה הראשונה, ציינתי שם כמה סיבות בועז בציוט שלי, והסיבה הראשונה שצייצתי זה כי הם ממילא הולכים רק עם נתניהו, וממילא תהיה פה ממשלת ליכוד עם נתניהו ואיתם, ולכן אני מצביע עליהם. אני מקווה שזו אמירה אומללה של אורית סטרוק שתחזור בה מהאמירה הזאת. אני לא רואה את הציונות הדתית הולכת עם מישהו אחר, לא רואה את איתמר בן גביר, לא רואה את בצלאל סמוטריץ' שהולכים עם גדעון סער, והרי זה לא... אגב, אני מסכים איתך, שניהם אין סיכוי שילכו איתם. בדיוק. בן גביר זה בכלל לא שאלה, זה בזה, אבל גם בצלאל סמוטריץ', אבל אורית סטרוק, אתה יודע, את לא יכולה להיות מספר כמה היא, 5 ברשימה? 5, כן. להגיד תודה שבכלל מכניסים אותך ולבוא ולדבר בשם עצמך. על מה תעשי ומה לא תעשי, ותזכור תמיד שמי שאומר את זה ככה, יכול גם לקחת את הרגליים ולצאת החוצה, אתה יודע, כסיעת יחיד, מה שנקרא. תראה, צריך גם להגיד, אורית סטרוק היא באמת הייתה פרלמנטרית מאוד מעורכת, והיא באמת אישה מאוד מאוד אידיאליסטית. אני באופן אישי מאוד אוהב אותה, אני גם התפלאתי מאוד לשמוע את ההצהרה הזאת, אני באופן אישי מאוד בעדה, אני חושב שבאמת היא אישה מאוד ערכית, אמירה אומללה שצריכה לחזור בה. תראה, זה שבצלאל אמר שהוא לא חותם נאמנות לנתניהו כי הוא חותם רק לערכים ולא לאנשים, תדע מה? בסדר, מוכן לקבל את זה. ברור לי שהם הולכים רק עם נתניהו ורק עם ממשלת ליכוד, כי אחרת זה לא ממשלת ימין, עזוב, זה ממשלת שמאל בו, אז כולם יודעים את זה, שר כבר לא בימין מזמן. מי שאומר שמפלגת העבודה עם הרענה היא אלטרנטיבה מאוד טובה מבחינתו, והוא מוכן ללכת איתה ומוכן ללכת עם מרץ, זה כבר לא ימין, השנאה העבירה אותו על דעתו, הקנאה העבירה אותו על דעתו, לדעתי לפחות. בנט, אני חושב, כן ילך בסוף עם הליכוד ונתניהו, אבל עדיין אני חושב, הצבעה לציונות הדתית זה הצבעה בטוחה לנתניהו. אני מאוד מקווה שנשמע את בצלאל סמוטריץ' ואת איתמר בן גביר, מתנערים מהאמירה הזאת, ואולי גם את אורית סטרוק חוזרת בה. טוב, תשמע, אמרת שאתה מאוד אוהב את אורית סטרוק וזה וזה, תשמע, אני לא חושב שיש קשר לאהבה ופוליטיקה. לא, מעריך. שנייה. חוזר עם המילה. לא, שנייה, תן לי. אין קשר לאהבה ולהערכה וכלום. אני אוהב את בנט. בנט, אני מכיר אותו היטב, אני אוהב אותו, אבל אני לא אוהב מאוד את האמירות שלו. וזה לא קשור לפוליטיקה. ואני לא מעריך, אני אוהב אותו, אבל אני לא יכול לשמוע ולסבול את האמירות האלה. של בוא נוציא את נתניהו, במילים אחרות, אני הולך לשבת עם השמאל. אני לא יכול לא לשמוע בן אדם שלא אומר, אני מספר 7 מפלגת העבודה, לא יושב. לא יכול לשמוע את זה. דרך אגב, אני גם לא פוסל את מפלגת העבודה. אם מישהו מוכן להצטרף למה שממשלת הימין רוצה לעשות, אדרבה שיצטרף, אין בעיה, שיעשה דברים אחרים. אם הוא לא יכול להשפיע מבחינת אצבעות, באצבעות ודברים כאלה, שישב בממשלה עד מחר, זה לא מעניין, יש לך 61, זה לא מעניין מה יותר חושבים. אבל אתה לא יכול לבוא לפני בחירות ולהגיד למחנה שלם, לכמות המצביעים הגדולה ביותר בעם היהודי, שתומכת בראש הממשלה בנימין נתניהו, לבוא ולהגיד לה, אני
לא ישב איתכם, אני פוסל אתכם, אני פוסל את הליכוד, אני פוסל את נתניהו, כי להחליף את נתניהו זה לזרוק את הליכוד. אין מילים אחרות. אז זה לא קשור כאן הערכה, לא קשור כאן אהבה, לא קשור כלום. זו פוליטיקה, ובפוליטיקה יש ימין או שמאל. אין משהו אחר, אמצע לא עובד, אמצע יעלונים בוגינים כאלה צללו. גם הם פתאום מהאמצע הפכו לשמאל, כי לא הייתה להם שום ברירה. זה לא עובד, יש מחנה. ביבי, יש מחנה, רק לא ביבי. אלה הבחירות. וכשאלה הבחירות, צריכה לבוא אמירה. ושמה שאורית סטרוק אומרת, אולי זה מה שהיא חושבת באמת, ואולי זה מה שהיא רוצה. ופה צריכה לבוא הברה. ומסמסים לי עכשיו ככה מתוך המפלגה של הציונות הדתית, כולם בלחץ עכשיו מה שאמרתי, כאילו אני איזה קובע מה יהיה בבחירות. תבהירו בדיוק מה אתם הולכים לעשות, כי אחרת גם אחרים לא יבהירו בדיוק מה הם הולכים לעשות. זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. אמרתי אתמול, ואני לא, אני לא חוזר בי. אני מאמין שלשנות את מערכת המשפט הזאת, או, אתה יודע מה? לתפוס את בגץ בגרון, כמו שהוא תופס את עם ישראל, להחזיר לו חזרה חזק ולהגיד לו, אתה לא עושה את זה יותר. אני מאמין שזו רק ממשלה עם הציונות הדתית נכנסת פנימה. בלי הציונות הדתית, לא רואה את הליכוד, את נתניהו ממשיך בתפקידו. אין מה לעשות, בלי הציונות הדתית, אם לא עובר את אחוז החסימה, בוודאי. אין ממשלת 61 לימין. אין גם 58 ואין גם 57. אין מה לעשות. זה בהנחה שגם יהדות התורה וש"ס יישארו במקום שלהם עם המנדטים שלהם, ואני מאמין שגם יישארו, ש"ס תמיד שומרת, תמיד, היא תמיד שומרת על המספרים שלה, ואני חושב שיסכים איתי גם חבר הכנסת אוריאל בוסו שנמצא איתנו על הקו. בוקר טוב. אז תחנתי את המוח עכשיו איזה שתי דקות רצופות, ומן הסתם גם שמעת חלק. בלעדי ש"ס חזקה, יהדות התורה, שיהדות התורה מזגזגת, ש"ס לא מזגזגת, צריך לומר את האמת. דרך אגב, איך אתה רואה את הנקודה הזאת? גפני לא פוסל שום דבר, ש"ס הולכת שנה אחר שנה, אומרת רק ביבי. תראה, תנועת ש"ס, לא רק בנושא הזה, יש לה דעה אחידה, יש יושב-ראש אחד, יש לנו חילוקי דעות, מועצת חכמים אחת, ויהדות התורה זה קצת, אתה יודע, זה כמה סיעות בתוך סיעה, ויהדות התורה ואגודת ישראל, זה קצת, אתה יודע, חילוקי דעות, אבל אנחנו נשארים נאמנים והודענו פעם אחר פעם, פעם רביעית, ומפסקים הלאה, שתפוס ונאמנות עם בנימין נתניהו, בתוך אמירה ברורה, קודם כל בשביל להוריד על השולחן את ה... את השמועות של מפיצים, גם גדעון סער וגם נפתלי בנט ולפיד, חבר'ה, עזבו את השטויות האלה, אין אופציות, אנחנו ממשיכים בנימין נתניהו, זו שותפות אידיאולוגית ונכונה ואמיתית עם הליכוד, זה הוכיח את עצמו, וזו הממשלה שתקום ולא לשם. כן, תגידי, חבר כנסת בוסו, יכול להיות שאתה יודע, אגודת ישראל עכשיו, יש איזשהו מאבק מול הציונות הדתית עכשיו על הקולות, הם כועסים על איתמר בן גביר שהולך לבני ברק, והציונות הדתית כועסת על אגודת ישראל שהולכת ליצר ולמקומות כאלה. יכול להיות שזה איזשהו ניסיון לבדל את עצמם, לא יודע, ליצור איזה משהו אחר, אולי לחץ מהסקרים? הם עכשיו 6 מנדטים בסקרים? תשמע, קודם כל אני מאמין בהחלט שגם יהדות התורה בסוף בהחלט ישמור, כמו שאמרת, כי כן ישמור על הכוח שלה, אתה יודע, אתה מכיר את הסקרים ומכיר את התוצאות, אין לי ספק. אני גם חושב שלא, לא, אין צורך שכל אחד ילחם על בית אחר, אתה יודע, כל אחד צריך ללחם ולהזין מקסימום את הבית שלו, וזה מספיק, תאמין שזה מספיק, יש לציונות הדתית מספיק את המנדטים שלה, ויש ליהדות התורה מספיק את שלה, את המקומות ואת הקולות שלה, וצריך ללחם על אותם אנשים, כי שום דבר לא מובן כלל. וככה שאת עושה. עכשיו, אם זה מדובר מתוך תתקול, אבל בסוף בוא נחשוב, גם כבמחקות ביניהם בסוף, אבל מה אתה רואה את יהדות התורה הולכת ישבית עם הדעות הפלורליזם שנמצאים את גדעון סער, או נפתלי בנט שיעמוד בראש, בסוף בסוף המרכיב של, גם של יהדות התורה וגם של הדעות הדתית חייבת לבוא במרכיב אחד, תבעים מול, לא מול, אבל לצד בנימין נתניהו, אז כל האמירות הללו אני לא רואה בהן הרבה, באמת, לפעמים יש תסכול של פורים, של כעס ראש הממשלה, לתחבורה ציבורית, ואתה יודע, תסכול שפתאום יצא, למד עכשיו לא חוקק, חוקק גיור, יכול מפילים את זה חלטם על ראש הממשלה, מה בצדק, מה לא בצדק, אז אתה יודע, מוצאים את זה בחוץ, גם כן בשביל הרי, בשביל ציבור, בשביל להגיד את זה, אבל זה לא אמירה באמת שבסוף אני חושב שמישהו לא יהיה לצד יגן עם נתניהו. כן, אני מסכים איתך לגבי העובדה שהם, לגבי הערכה, בוא נגיד ככה, שהם
ילכו רק עם נתניהו, אין להם מה לחפש עם השמאל, אין להם מה לחפש עם אלה שרוצים לקעקע כל סממן יהודי במדינת ישראל. אבל בכל זאת אני רוצה רגע להתמקד בירידה במנדטים, כי יש פה ירידה משמעותית במנדטים, לפחות בסקרים, וזה עונש על כך שחברי הכנסת לא גיבו את החרדים ולא צעקו כשהמשטרה נכנסה לבני ברק עם רימוני הלם וכל מה שראינו אז. ואתה יודע מי שהיה אז בבני ברק ותמך בהם, זה איתמר בן גביר. חברי הכנסת נעלמו דום, שתקו, נעלמו בעין ובאלף. אני לא לגמרי מסכים עם הערכה הזאת. אתה יודע, בסוף כשאומרים איפה חברי כנסת היו, למשל כשהייתה סלקציה, לא, זאת אומרת, איך זה קורה בממשלה שלכם שזה סלקציה של שוטר בכניסה לירושלים שמחלק בין מכוניות של חרדים לבין מכוניות בגזמים? צריך לזכור, זה לא שברגע שאתה יושב בממשלה, אז אתה פתאום אחראי על כל אלפי השוטרים שקשורים זוהים בכל מחסום ויש לך שליטה. אז זה לא שהם נעלמו החברי כנסת. יכול להיות שכן, פחות שמרו את חברי כנסת שירדו בתורה בהתפתויות, וגם לא הייתה אמירה חד משמעית, בעד הסגר, נגד הסגר, בגלל מוסדות החינוך. אין אמירה ברורה, וכשאין אמירה ברורה זה גורם לתסכול, וגם גורם לאי-הבנה, וזה מתבטא. אבל אני מאמין שבסוף בסוף, בשעת הסוף, בשעת האמת, כמו שאומרים, כולם מתיישרים. יש ביגה לסמוטריץ' שאני שומע מזה, אבל אני לא חושב שמדובר בכמות כזאת מסיבית. וצריך לזכור, אני אומר, גם כי אני אומר לחבר'ה של סמוטריץ' ובן גביר, יש מספיק קולות שמסתובבים בערים הנוספות של הציונות הדתית, שכרגע נמצאים בין ימינה לבין הציונות הדתית, כשהתחדדו להם בסוף האופציה שבן גביר וימינה מבחינתם זה להציל את הממשלת ימין 61 וללכת עם ימינה, ללכת עם ציונות הדתית ולהציל את ממשלת ה-61, ואם ימין הזה עוד יכול להיות תקנה שבנט מסוגל ללכת להרפתקה עם המפלגות השמאל בשביל להיות ראש ממשלה, אז אני חושב שזה יתחדד וזה יתיישר, וגם כן לגבי מזגי יהדות התורה. תגיד, איזה ים אתה מעדיף? ים סוף או ים התיכון? כי בג"ץ מתכננים לשלוח את כולנו לים, תבחר, אולי ייתנו לנו זכות בחירה לפחות. תשמע, מה שקרה בנושא הגיור, מה שבג"ץ, שלושה שבועות, לבחירות, נותן אמירה כל כך גרועה. גם אם אתה מאשים אותנו ש-15 שנה לא חוקקנו, אז תחכה לנו שלושה שבועות, חודש, יום אחרי הבחירות אתם פסיקה, בסדר? מה, לנסות לשנות את סדר היום? תאמין לי, אנחנו לא נפגענו מהאמירה הזאת מבחינה פוליטית. בג"ץ צריך להבין, אתה יודע, לא יודע מי נתן את העצה העקומה הזאת לתת פסיקה כזאת, אבל הציבור שלנו עכשיו יצא, אנחנו אומרים, יצא מאחורים, התעורר, פתאום מבין שכשאנחנו רשמנו בסלוגן מדינה יהודית, יש לזה משמעות אמיתית, כי צריך להציל את המדינה היהודית, זה לא משהו אחר, אנחנו לא רוצים שמחר עובדים אריתראים ילכו וישלמו כמה שקלים ויתגיירו על ידי גיור רפורמי. אתמול העליתי מכתב של הרב הרצוג, שהוא סבא של יושב ראש הסוכנות, שהוא כתב שזה מסכנה למדינה הרפורמית, וכל העולם יודע שאין יהדות כזאת, זה סטייק כזה. לתת פסיקה, להכשיר את הגיורים הללו, ואני לא מקבל את הטענות הללו, איפה הייתם 15 שנה. תגיד, כאשר גפני מדבר על פסקת ההתגברות, אתה מאמין להם שהם באמת מתכוונים ללכת על זה, או שהם פשוט רוצים שלא ילכו קולות לציונות הדתית? אני חושב שאני לא יודע מה בסוף יצטרכו לעשות, אבל אם יבינו שיש סכנה לכל חקיקה שתבנו, בפרט בנושאים קרדינליים וחשובים כאלה, כמו חוק הגיור, אז אני מאמין שפסקת ההתגברות הפעם תהיה על השולחן יותר ממה שהייתה אי פעם. יש בזה הסכמה לצערם של בית המשפט העליון, כן, הם הביאו את זה על עצמם, אבל הפעם יש הסכמה הרבה יותר רחבה ממה שהיה פעם. צריך לזכור שגם פעם הליכוד לא היה סס לפסקת ההתגברות, ואחר כך כשהוא פרקים, אז כך לא נשתם בטו בפעם האחרונה לנושא הזה. אבל הפעם יש לדעתי יותר הסכמה רחבה ממספר מפלגות, גם כן שנמצאים בימינה, צריך לשמור, גם מעבר לגוש 61, יש הסכמה שם שתהיה פסקת התגברות בשביל להציל. לא יכול להיות שאנחנו נקבל דפיקות כאלה גרועות למדינת ישראל. הרבנות הראשית חוזרת השבוע 100 שנה, כמעט 30 שנה לפני הקמת המדינה, והתורה קיימת כל כך הרבה שנים, ותגיד לי היום, תשמע, תחוקק חוק שהגיור יהיה רק על פי הרבנות, זה נגרע, ומביא לי תפוח אדמה ללועט לתוך הבית, ועכשיו אתה צריך להתמודד איתו, ואחר כך אני אשם שאני לא חוקק אותו. זה לא נכון, זה לא צריך להיות, בית המשפט לזרוק מהמדרגות כל פנייה כזאת ולהגיד למדוני, אני לא מבין בנושא היהדות, בנושא משפט אני מבין, נושא היהדות תיגע של הרבנות הראשית, זה הטיפול שלהם, מה יותר פשוט מזה, הם לא עשו את זה ועכשיו אנחנו מאשימים אותנו. ואתם בש"ס מתחייבים
שאתם תתמכו בכל צעד, כולל פסקת התגברות, כולל הפרדת סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, כולל בחירת שופטים שמרנים, תתמכו בכל הצעדים האלה ללא סייג כדי להחזיר את מערכת המשפט לתפקידה ולמעמדה. כן. אני לא רוצה לתת, אני לא רוצה לתת כרגע אמירה חום גורפת, ופתאום כביכול שהשתמש יש איזה עליהום ולכל הנושא של ההפרדה פרקליט המדינה בעצם שתתן לממשלה וכו' וכו'. אני כן יודע שתנועת ש"ס לא תיכנס, לא תקים שום ממשלה ולא תקים להקמת ממשלה בלי שבקווי היסוד שלה יהיה תיקון ברור לחוק הגיור ולחוקים הבעייתיים הללו, עם ההשלכות שיצטרכו לתת את כך, אם יצטרך לתת לדברות, אז זה מה שיהיה, אבל ודאי שתנועת ש"ס לא תקנה את השום שלה בלי שהנושא הזה יתוקן. כן, טוב, דיברת כאן ארז קודם על אנשים שאתה אוהב, נכון, אהבה. אני אוהב את אוריאל בוסו, את חבר הכנסת אוריאל בוסו, צריכים כמוהו בכנסת, אנשים שמדברים בגובה העיניים רגיל, וגם עושים המון המון עבודה מאחורי הקלעים. אין אומרים שפחו של אדם בפניו, בטלוויזיה אפשרי הכל, זה לא בפניו. אז תודה רבה לך, חבר הכנסת אוריאל בוסו. רק תודה רבה, אמן אמן, רק בשורות טובות. אנחנו מנסים להשיג את אורית סטרוק, נראה אם נצליח, אנחנו רוצים לשמוע אמירות ברורות. אין משחקים, עם ישראל לא אוהב משחקים, נגמר עידן המשחקים. העידן הזה עבר, נעלם, אנחנו רוצים תשובות מדויקות וברורות. עם מי אתם הולכים ולאן אתם הולכים? אין אולי, אין באמצע, אין ליד. יש אמירות ברורות, מי שלא מדבר ברור, ידע. כשמגיעים לקלפי, בוחרים ברור. ככה אנשים לפחות רוצים. אז אורית סטרוק, אנחנו נשמח להעלות אותך על הקו, לשמוע מה יש לך לומר בעניין הזה. אולי, אולי דברה יוצאו מהקשרם, אתם מכירים את זה. אולי התכוונתי משהו אחר. אולי אמרתי שאם הם יהיו בתוך ממשלת ימין, אני אהיה איתם ביחד. אבל אני רוצה להבין מה זה הלא מחויבים לנתניהו. כאילו מה, את לא סופרת את רוב עם ישראל? מעניין אותנו לשמוע את, את העניין הזה. אנחנו נצא להפסקון הצהרה, ננסה להשיג אותה. אחר כך שלנו ברדוגו ועוד הרבה אחרים, יהיה מעניין פה, מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, מירושלים חזרנו לתוכנית שלנו כאן, אנחנו בהפסקה ככה מנהלים שיחות, אולי תעלי עוד מטורית סטרוק ומדברים עם ראשי הציונות הדתית, אומרים לי, אין לי תכנות שנשב עם גדעון סער, כך הם אומרים, אין התכנות שלא נלך עם נתניהו. ההתכנות היחידה שנשב עם סער זה אם הוא יהיה עם נתניהו וכל המחנה הזה של הימין. כך אומרים, אנחנו רוצים לשמוע, לשמוע. לא כמו גנץ לא שומע באוזן ימין, אני שומע, אני רוצה לשמוע. גם ארז שומע, נכון ארז? אנחנו שומעים טוב, ברוך השם. כן. אין לנו בעיות. שווה, שווה וכדאי לתקן את ההצהרה הזאת פה בשידור חי ו... להציר שאין פה זיגזוגים. שוב, אין זיגזוגים בו, אז זה לא יקרה. כדאי לתקן ולהציר את זה גם. כן, הצהרות, הצהרות, הצהרות הן חשובות. לא תמיד אתה יודע כן. שלא תמיד מקיימים הצהרות, אבל לפחות לבוא ולומר, כי אתה יודע, כשאתה בא לקנות חלב, אתה לא מבקש לחם. אתה יודע, אתה רוצה לדעת מה המוצר. כן. אז זה דבר שחשוב, חשוב... כן. כן, סליחה, צריך גם להגיד בו, אז שאנחנו מדברים פה על מערכת המשפט, זה המשימה העיקרית והמרכזית של הממשלה הבאה, וגדעון סער עם כל הממלכתיים שלו, יש לו יותר ממלכתיים משופטי בגץ, בועז. זה לא מפלגה שתעשה שום דבר למערכת המשפט, חוץ מללטף אותם ולעשות להם נעים בגב. הם לא עשו שום דבר למערכת המשפט, והם מצהירים את זה. תראה את כל הממלכתיים שהוא לקח, בני בגין שמגן על מערכת המשפט כל הזמן, ושאשא ביטון וכל מיני, שהייתה עם כחלון שהגן על מערכת המשפט, ואת יודע, בעצם זה שמנע את פסקת ההתגברות ועוד ועוד, זה לא, והממלכתיים מדרך ארץ, והממלכתיים מפה, והממלכתיים משם, זה לא מה שהציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ', שמחה רוטמן, ואיתמר בן גביר, שלושתם אגב עורכי דין, שלושתם עם השכלה משפטית מתאימה לעניין הזה, זה לא מה שהם רוצים, הם רוצים לתקן את המשפט. ואת שלושתם אתה אוהב, אתה שוכח להגיד את האמירה, את התשובה. ואת שלושתם אני אוהב, אני אוהב כן. מאוד את שלושתם, אני אוהב מאוד את שלושתם, ואת יודע מה בוא, אז הצירוף של שמחה רוטמן לציונות הדתית, זה האמירה הכי חזקה שאפשר, שמערכת המשפט היא היעד המרכזי שלנו, להחזיר את הדמוקרטיה, להחזיר את הפרדת הרשויות, ולהחזיר אותה לתפקיד שראוי לה, להיות מערכת משפט ולא מחוקק. צריך לומר שהתוכנית של רוטמן, כן, יש לנו על הקו כבר את אורית אולי? לא.
יערה, יערה זרת, יותר טוב. יערה זרת, בוקר טוב. תראו איך התעוררתי, איך אני שמח. בוקר טוב. מה נשמע? בסדר, קמתי קצת עצבני, כי הראו לי את הדברים שאמרה אורית סטרוק, אז אמרתי, אני רוצה עברות, כי אני הצהרתי שאני מצביע לציונות הדתית, אני רוצה לדעת שהולכתם לנתניהו. היא אמרה שהם לא מחויבים. היא אמרה את הדברים שאומרים חבריה כבר הרבה זמן, אולי בדרך פחות מסוגננת, אבל בסופו של דבר, גם בצלאל סמוטריץ' אומר, אני לא מחויב לנתניהו, אני מחויב לממשלת ימין. והרי לכולם ברור, הנה אני מרגיע אותך בועז, לכולם ברור שלגדעון סער אין שום אופציה להקים ממשלה... גם לא לבנט. בלי השמאל, כן, גם לא לבנט. אז יצא לה קצת פחות טוב, אבל אני לא מתרגשת מהדברים האלה. בסופו של דבר, הם לא רוצים להגיד, אנחנו בכיס של נתניהו. זו אמירה, אבל יצא לה קצת פחות טוב פשוט להגיד... אנחנו מחויבים לממשלת ימין, כולם אומרים את זה, כל חברי הכנסת, אני לא מתרגשת. אז לא לחזור בי, את אומרת, לא לחזור בי מאתמול. טוב. מה שתחליט בסוף. כן, עכשיו הבנתי, תתחילי זה. אני רוצה לספר לך משהו, אני אתמול בערב יוצא מתוכנית האולפן הפתוח, נוסע כאן למלון קרוב, נהג המונית ככה מזהה אותי ומדבר איתי וכו' וכו'. כמו שאומר שולם שטיסל וכו' וכו', אני מאוד אוהב את אגב את הסדרה כן. הזאת, לצערי הסתיימה עונה השלישית, אבל לא משנה, והוא אומר לי, תשמע, יש לי שאלה אליך, תענה לי בכנות, אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, תגיד, מכל החברים שלך, כל מי שאתה מכיר, בוודאי אלה שמצביעים ליכוד, וגם האחרים מהימין, הוא שואל אותי ככה, שימי לב לשאלה המעניינת, הוא אומר לי, אתה מכיר אחד שמצביע לגדעון סער? ואז אמרתי, חשבתי עם עצמי, וואלה לא. ואני שואל גם אותך, אני שואל גם אותך, ארז, מעניין, אתם מכירים באמת מישהו מהימין שבא וסיפר לכם, או בטח ממצביע ליכוד, כי משם אמרו שהוא ייקח קולות, שבא ואמר שהוא מצביע גדעון סער? את מכירה, יערה? לא. אז שאלה מעניינת של נהג המונית. אני מנסה לחשוב, אני מגלגלת בראש, אני לא מכירה... יש לי חבר שאמר שהוא מתלבט בין בנט לגדעון סער, אבל הוא גר בזיכרון יעקב, אז עכשיו עם הרענה בכנסת יכול להיות שהוא יחזור. הוא הצביע קודם הליכוד? הוא הצביע, לא יודע למה הוא הצביע. אז נשאלת בשאלה, תקשיב לשאלה. הוא הצביע לבנט קודם. תקשיב. הוא הצביע לבנט קודם. הוא שאל אותי על הליכוד, אני הרחבתי את זה גם לאחרים, אבל אני לא מכיר באמת, וזה באמת נקודה מעניינת. אז זה מתחבר למה שאני יודע, ברדוגו מצהיר כאן כל הזמן, אומר כל הזמן בפרשנויות שלו, כאן בערוץ 20, שיהיה חד ספרתי גדעון סער. מה את חושבת? תראה, אני גם חושבת שגדעון סער ירד, אבל אנחנו, תראו, צריך להגיד שהקמפיין, כל הקמפיין איכשהו מתנהל, במיוחד עבור הימין, הוא ממש במצב לא טוב. אני לא מדברת רק על הליכוד, אני מדברת על כל הימין. כל פעם שאנחנו, הימין, נגרר אחרי התקשורת ואחרי מערכת המשפט לעניינים של גיור וכל השמצות נגד החברה החרדית וכו', אנחנו הולכים לאיבוד והימין מפסיד מנדטים. כרגע הימין וראש הממשלה נתניהו לא מצליח להכתיב סדר יום, לא מצליח לבכות את הציבור, ולכן, אתם יודעים, אני לא מתרשמת מאוד מהסקרים, אתמול ראיתי 3 סקרים, גם בערוץ 20 נעשה סקר, וכל סקר אומר משהו אחר. וצריך לומר שגם הפער גדול, אתה רואה בין 1-1 4 מנדטים או פערים של 250 אלף קולות, לא יכול להיות שמישהו מהסקרים או כולם לא נכונים. כן, אני לא מתרשם כך מהסקרים, אבל בינתיים אנחנו רואים שפחות או יותר בנט ושר נשארים במקום שהם פחות או יותר, כן? אז יש פה בעיה גדולה, יש פה בעיה עם הימין, אם הימין לא יתחיל באמת לעשות פה קמפיין רציני, הממשלה הקרובה מתרחקת, צריך להגיד את זה, ואתמול ההחלטה לפתוח את השמיים, ובקרוב גם יפתח המסחר, אני קצת חוששת מהדבר הזה. ברמה האישית, אני אומרת צריך לנקוט משנה זהירות, אבל צריך להסתכל, אם אני מסתכלת ברמה הפוליטית, ואני לוקחת את כל הסיפור של הקורונה וההתנהלות עם הקורונה לרמה הפוליטית, אם אנחנו נראה עלייה בתחלואה, אין סיכוי שהימין מנצח את הבחירות האלה. אם אנחנו, אם באמת המסחר יחזור ואנחנו נראה חזרה לחיים ופתאום אנשים התחילו לנשום, יכול להיות שזה יסתחק. נתניהו פה לוקח... החלטה אמיצה צריך להגיד, זאת אומרת, אנחנו מספים מהמנהיגים כן לקחת החלטות אמיצות וככה זה, אבל יש פה שאלה מאוד גדולה, יכול להיות שבעוד שבועיים, גם בעקבות מסיבות פורים, אנחנו נראה פה תחלואה מרקיעה שחקים,
וזה פשוט יחסל את הסיכוי של הימין להרכיב פה ממשלה. צריך להגיד את הדברים האלה, צריך להתייחס לזה, זה החיים שלנו כרגע. יערה, תגידי, זה נכון, זה לגמרי נכון, המציאות פה תכתיב הרבה, אבל את אומרת שהליכוד לא מתחיל קמפיין. למה? הרי אין ספק שנתניהו, וזה גם מתנגדיו אומרים, הוא הפוליטיקאי מספר אחד בישראל. האם הוא שומר את כל התחמושת לשבועיים האחרונים, או שמה קורה לו? אני יכול להגיד, אני יכול גם, רק יערה, אני יכול גם איזה מילה, כן, כן, אני יודע שאת מרשה לי. מה אני מרשה לך, בבקשה? הליכוד, כן, הליכוד, לא, אני מנומס, אם לא תרשי לי, אני לא אדבר. הליכוד ונתניהו, וצריך לומר את האמת, ראש הממשלה נמצא בקמפיין מתמיד, בקמפיין שמביא שלום, בקמפיין של שיחות, בקמפיין של השבוע הוא דיבר עם נציג של מרוקו או משהו, של בחר, לא, כבר לא יודע, כל פעם עם מישהו אחר, בקמפיין של חיסונים, זה מציאות, נתניהו נמצא בזה כל הזמן, הציבור רואה, לא צריך קמפיין על משהו שמתרחש כל הזמן מול העיניים, אבל שלטים, בסוף הם מסכמו את הכל. שלטים, ברחובות, נוכחות, פעילים, אין כלום. מני, אין להם כסף. אני רוצה להגיד לך, לא, יש כסף. חסר, אני אומר לך, אין תקציב, אני יודע על מה אני מדבר. חברים, אגב, אתם יודעים שנתניהו ויתר על הכסף של גשר, בעצם אורלי לוי נכנסה כחלק מהליכוד, הוא עדיף אותה שיש חלק מהליכוד. כן. לא, הוא ויתר על הכסף הזה, אבל לא משנה. אבל זה מתפרש יפה, את פרשנת את הנושא הזה מאוד יפה, ולפני שנחזור לנושא הקודם, שיש פה אמירה של ראש הממשלה, מי שיסכים לבוא ממפלגה אחרת אלינו, בוא נגיד יהיה לנו 59-60 לימין, ויסכים לבוא מישהו, הוא יקבל אצלי שריון בבחירות שלאחר מכן. אמת. הפרשנות יפה שלך הייתה בהחלט מעניין. כן, זו אמירה מעניינת, אבל תראו, הסיפור הוא כזה, אני מסכימה עם ארז, אין כרגע קמפיין, אני השוויתי את זה, ארז, אתה מכיר את ה... יש את המתמודדים האלה בתחרויות כוח, שאנחנו רואים שהם קושרים לגוף מסעית ותוכבים אותה, כך אני מרגישה שנתניהו סוחב את כל המסעית הזאת לבד. ובאמת הוא עושה את זה, הוא אין מה להגיד, פוליטיקה הכי מיומן במערכת. הסיפור הוא שבאמת אנחנו מסתכלים על, על, על נתניהו, יש פה כמה דברים. א', נתניהו מנהל את הקורונה, הוא לא מצליח ללכות את השיח. צריך להגיד את זה, הוא לא מצליח ללכות את השיח, אבל גם השרים של ליכוד לא מספיק שם בעניין הזה, אנחנו לא רואים אותם מספיק, הם לא, אין להם תסקים בין השיניים כמו שלנתניהו יש. כן. נכון. טוב, יערה, אורית סטרוק אולי הייתה לו לשידור, אולי תישארי רגע אם את חולה, אם אפשר ביחד במקביל חברים. אז אורית סטרוק איתנו, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר נפלא. ארץ צדוק פתח כאן ואמר שהוא מאוד אוהב אותך, וגם אני מאוד מעריך ואוהב, אבל אנחנו שומעים שאת מוכנה לשבת עם שר, ושנתניהו אתם לא מתחייבים אליו, אז בואי תעשה לנו סדר. אני אתמול אמרתי שמצביע הציונות הדתית, ואמירות כאלה לא מסתדרות לי. אני לא מצליחה להבין מה לא מסתדר. לא מסתדר, אתם מוכנים לשבת עם גדעון סער בממשלה, להקים את הממשלה? רגע, שנייה. אני אסביר, כדי שהכל יהיה ברור, בסדר? כן, כן. אנחנו מוכנים ונשמח ורוצים ומעוניינים להיות שותפים לממשלת ימין, אוקיי? ממשלת ימין שתשמור על ארץ ישראל, שתקדם ריבונות, תיאבק על שטחי C ולא תזניח את המערכה על שטחי C, שתסדיר את התיישבות הצעירה, שתתקן את מערכת המשפט, שתשמור ותקדם ותתקן את הזהות היהודית של מדינת ישראל. למשלה כזו, אנחנו רוצים לשבת בה. זה גם מה שכתבנו בהסכם העודפים שעשינו עם הליכוד. לא חתמנו בלנקו לליכוד, חתמנו לליכוד על בסיס זה שמדובר בממשלה ימנית שמקדמת ערכים של הימין וערכים של זהות יהודית. עד כאן, עכשיו זה לא פרסונלי. לנו יש דרך, אנחנו נאמנים לדרך ולא לאדם כזה או אחר. עכשיו, לפי מיטב ידיעתי, גם גדעון סער וגם נפתלי בנט וגם חלק ניכר מהמועמדים ברשימות שלהם, לא כולם, אבל חלק ניכר, תומכים בערכים האלה. ולכן אם המפלגות האלה יחזרו בהן ויחליטו שהן לא רוצות להקים ממשלה עם השמאל, אלא הן רוצות להקים ממשלה לאומית, ממשלה ימנית, ממשלה שתשמור על הערכים היהודיים שלנו, והם ירצו להיות שותפים לממשלה כזו, או אפילו לו יצויר, לו יתואר, שהם יצליחו להקים במו ידי ממשלה כזו בלי השמאל, אז בוודאי שאנחנו לא
נגדם. אנחנו באדם, הם חברים טובים שלנו, הם מחזיקים בכלל, זה דרך אגב, זה בדיוק הסיבה שאני לא מצליחה להבין מה נפל עליהם. איך קורה שאנשים שהם בשר מבשרנו, הם אוחזים פחות או יותר באותן השקפות עולם, אומרים בואו נשים את כל השקפות העולם שלנו בצד. לא נטפל בהם, נזניח אותם למשך הארבע שנים הקרובות, ונעשה ממשלה עם הכל. זה בדיוק, זה דבר... בדיוק מביא אותי לשאול, ולכן לא הבנתי איך אז את מוכנה לשבת איתם, עם בדיוק מה שאת אומרת עכשיו, שהם לא מובנים לך. וזה באמת, עכשיו, אבל את יודעת, אורית, אבל את יודעת שאין אפשרות לבנט ולשר להקים ממשלה ללא הליכוד נתניהו, את יודעת את זה הרי. אני אקשיב רגע. אז זה דיבורים בעלמה בעצם מה שאמרת, אני לא... לא, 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 שנייה. מאוד מאוד חשוב לי לחדד את העניין הזה. אני לא נשאלתי כפרשנית פוליטית. אני נשאלתי כמועמדת לכנסת וכמי שמייצגת מפלגה. אנחנו כמפלגה לא פוסלים מפלגות ימין. אנחנו נאמנים לדרך ולא למפלגה ספציפית מסוימת. לא לאדם ספציפי מסוים, אלא לדרך. לנו יש דרך. כל הסיבה שבכלל התפצלנו, נאלצנו להתפצל. מימינה היא בגלל סוגיית הדרך, משום שנפתלי בנט אמר לצערי, בכאב לב אני אומרת את זה, כי הוא איש טוב, הוא חבר טוב שלי, אבל הוא החליט שהוא רוצה, לא, או שהוא עוזב את הדרך, שאת הדרך הזאת הוא שם על המדף, היא תהיה על המדף לארבע שנים, הוא עכשיו מטפל רק בפרנסה, פרנסה ועוד פעם פרנסה, אנחנו לא יכולנו בשום פנים ואופן ללכת עם הדבר הזה, כן. עכשיו הוא יצויר בתיאוריה אני אומרת, כן, בתיאוריה, נניח ש... אחרי הבחירות נתניהו אומר, אני גם כן, אני שם את הדרך על המדף, ואני מתעסק רק עם פרנסה, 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 אני מקים ממשלה עם השמאל או כל דבר כזה. אנחנו ודאי לא נהיה מחויבים לנתניהו, כי אנחנו לא מחויבים לנתניהו האיש, אנחנו מחויבים לדרך. ואני באמת, אני באמת אומרת, אני באמת, אני, אתה יודע, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. כל עוד שהנר דולק אפשר לתקן, אני באמת קוראת לחברים הטובים שלנו. גם החברים הטובים בימינה, גם החברים הטובים במפלגה של גדעון סער, תקווה חדשה. אני באמת קוראת להם, חברים, תתעשתו, תתעשתו, מה נפל עליכם? יש, לפי כל הסקרים, לפי כל הסקרים, יש 80 מנדטים לימין. זאת אומרת שהעם נמצא בימין. על מלא. אז למה לקחת את ה-80 מנדטים האלה או את חלקם ולהכנס אותם למיטה חולה עם השמאל? מה זה, זה, זה איזשהו שילום. אני חייב לומר לך, לפני שארז ככה ישאל כאן עוד משהו, שאני שמח על ההעברה הזאת, כי זה, זה בעצם מה שאני אומר. לא, אבל תקשיב, ואחת הסיבות שאני חושב שהציונות הדתית חייבת להיות בממשלה על מלא, כי אחרת לא תקום כאן ממשלת ימין. אבל תקשיב, בועז, זה לא עניין של הבחרה, אתה יודע... לא, אבל אני רואה את הכותרת, הכותרת היא גרועה. אבל הכותרת זה הכותרת... בשביל להבין את הכותרת, היית צריך להזמין לרעיון את האורך, ולשאול אותו איך יכול להיות... שעל בסיס דברים, אני אוהב לשמוע מהמקור, לא מאורחים ואחרים. הוא עשה כותרת פרובוקטיבית. זו שאלה לאורך, לא שאלה אליי, עם כל הכבוד. טוב, אז עוד מה תהיה כותרת אחרת כאן בערוץ 20, כן, גם ב-04 מן הסתם. כן, ארז. אני לא אחראית על כותרות, אני אחראית על מה שאני אומרת. תסתכל בדברים שאמרתי, זאת אומרת, תיכנס לרעיון עצמו, ותראה. אני בהחלט שמח על ההעברה הזאת, אורית, חשוב שישמעו את הדברים האלה. זה חד משמעי, אבל שוב אני אומרת, אנחנו גם לא בכיס של נתניהו, אנחנו לא נאמנים לנתניהו האיש עם כל חשיבותו ויתרונותיו ומעלותיו וזכויותיו, יש לו גם מגרעות ואנחנו גם אותן מכירים, אנחנו נאמנים לדרך. בסדר, תראה, אני חושב שכבר, אוקיי, נאמר הכל, זה היה תיאורטי, זה תיאוריה, צריך להכניס את הרעיון הזה שלך לאקדמיה. לא, אבל לא, למה? שנייה, אבל שנייה, שנייה. אני אומרת, היום לא. בבוקר, מחר בערב, הם יכולים לחזור להם בהם, ואני קוראת לא להם לחזור אורית, בהם. אורית, תראי, אורית. הם יחזרו בנט, לעבור את אחוז החסימה. בנט כן, בנט כן. בנט אני מאוד מקווה שהוא יחזור בו, ואני מאוד מקווה שבנט יגיד שהוא הולך רק עם נתניהו ושהוא לא הולך עם העבודה ומרץ, ואני אגיד לכם עוד משהו, אם הוא לא יגיד את זה, אני חושש מאחוז החסימה אצלו. אבל סער לא יגיד את זה, סער מונע משנאה וקנאה, וזה דברים שמעבירים את אדם על דעתו. אבל אני אגיד לך, דני דני שעקו, אני באמת לא, אני לא רוצה להיות שותפה לפרשנות. לא, זה בסדר, זאת הפרשנות שלי, אורית. אורית, זאת הפרשנות שלי. בסדר, הפרשנות שלך, אני חייבת לומר שאני עדיין קוראת להם, אני עדיין אומרת להם, לשניהם חברים מאוד טובים שלי, הם אנשים שאני מאוד מאוד מעריכה, מאוד. ואני יודעת שהם אנשי ימין, ואני קוראת להם חברים, תתעשתו,
תתעשתו. אתם עושים צעד לא נכון, לבוא ולקחת את העם שרוצה ימין, ולהכניס אותו למיטה חולה עם השמאל, זה משהו שהוא בלתי מתקבל על הדעת. כן, אבל תראי, שר סינדל את עצמו. שר כבר הביא אנשים שהוא לא יכול עכשיו לבוא ולהגיד להם, אני הולך עם נתניהו, אני... הוא גם אמר הוא שאין גם... לו בעיה לשבת עם ארץ, מה... נכון, מה וגם דני דיין... אבל אורית אומר את הדבר הזה. ודני דיין ישב פה באולפן הזה ואמר לרל סגל, לרל סגל אומר לו, אתם מפלגת ימין, אז דני דיין אומר לו, אנחנו מפלגת ימין מרכז. זאת אומרת, הם כבר מפלגת מרכז, הם כבר מגדירים את עצמם ככה גם בתקשורת. ושוב, אם אין להם את אג'נדה רק לא ביבי, אז אין להם שום אג'נדה. הרי הם לא בנו שום דבר מעבר. בנט בונה דברים מעבר, יש לו אג'נדה, יש לו תוכניות, יש לו כל מיני דברים. לשר אין כלום חוץ מרק לא ביבי. אם הוא מבטל את זה, אין להם מה להצביע לו. סליחה שאני כופרת, אני באמת, אני ראיתי, יש לגדעון סער תוכנית יפה. וראויה בנושא מערכת המשפט, ויש לו תוכנית יפה עם וראויה. עם בני בגין! בנושא הסדרת... אבל בנושא הסדרת ההתיישבות הצעירה, אבל חברים, עם מי אתם הולכים לעשות את זה? עם יאיר לפיד? עם הרב מיכאלי? מה באמת, אתם באמת, כאילו, מה אתם חושבים שהם פריירים פוליטיים, הם יכנסו לממשלה, הם יגידו, לא, אנחנו עושים לכם ממשלה, אתם תורנו רק את תיק הגנת הסביבה, בזה אנחנו נתעסק באסבסטים ובזבל. הרי לפיד הוא לא אידיוט. ולכן, מכיוון שאני מבינה מה זה קואליציה, אני אומרת שלב העניין הוא איזה קואליציה מקימים ומה תהיה הדרך של הקואליציה. בוא נסכם, אורית סטרוק, הציונות הדתית מחויבים לארץ ישראל ולערכים ולימין על מלא. מחויבים לארץ ישראל, מחויבים לזהות יהודית של המדינה, מחויבים לתיקון מערכת המשפט, מחויבים גם לעזרה לחלשים, לכל מתמודדי הנפש, בגלל זה מיכל גולדיגר היקרה נמצאת אצלנו ברשימה במספר 2, והיא ואנחנו יחד איתה נקדם את הטיפול במתמודדי הנפש, שזה נושא מאוד מאוד כואב ומאוד מוזנח. כן, אנחנו מחויבים להאמין על מלא, זה מה שאני שואל. על מלא, על מלא לגמרי. על מלא לגמרי, אורית סטרוק, טוב שהדברים האלה הובהרו כאן. תודה רבה לך והמשך בוקר שקט. זה מה שהכי חשוב, תודה רבה. כל טוב. ארז, קיבלנו עברות, אני רואה אוזי כאן כותב לי, אל תפלו לזה, אל תפלו. אני חושב שזה ברור ומדויק. גם אגב, בצלאל סמוטריץ' שבמהלך השעה הזאת גם כתב לי את הדברים האלה, אין שום סיכוי שאנחנו יושבים עם מי שמקים ממשלת שמאל. איתמר בן גביר אמר, אומר לי, אתה מכיר אותי, לא? אתה יודע איך אנחנו בקטע הזה. ואורית סטרוק מבהירה, על מלא, על מלא, מלא. והשורה התחתונה מאורית סטרוק, אם בנט יחזור בו, אם שר יחזור, שר ברור שזה לא יקרה. אבל בוא נתמקד בבנט, אם בנט יחזור בו וידבר על ימין מלא, אז אנחנו נסכים לשבת איתו. זה בעצם מה שהיא אומרת. ואנחנו, גם אני וגם אתה רוצים את בנט בסופו של דבר שיכנס לממשלה הזאת, שתוכל לקבל החלטות באמת, אתה יודע מה, הרות גורל, איך נקרא לזה? החלטות מרכזיות בנט, לחיים שלנו. בנט, כן. רוצה... בנט היה צריך להיות גם חלק מהממשלה הזאת, וחבל שהוא לא, והוא צריך להיות חלק מהממשלה. לא היה משנה כל כך אם הוא היה או לא היה. זה הייתה מנהלת אותו דבר נכון. בדיוק. הוא לא היה, הוא לא היה ברוב. הוא לא היה הקובע בה, הוא לא היה מי שמחזיק בה את לשון המוזניים. הפסקה קצרה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים, רגע לפני שמסיימים את השעה הראשונה שלנו כאן בתוכנית שלנו בבוקר טוב ישראל שמשודרת היום ירושלים, בירתנו השלמה, נצחית, ever forever. ימינה מגיבה על הדברים של אורית סטרוק כאן אצלנו לפני כמה דקות, וכך תגובת ימינה שעכשיו מוציאה אותה לתקשורת, כך אומרים בימינה, לצערנו מרגע שבחר לפצל את הימין, כל הקמפיין של סמוטריץ' ובן גביר, מבוסס רק על הכפשות ימינה ומתקפות אישיות נגד בנט. במקום להציג חזון, סמוטריץ' ובן גביר רק מכפישים אחרים. רק ימינה תאחד את העם ותזניק את הכלכלה עם תוכנית סינגפור. בואו נעשה על זה רגע פרשנות. א', נחמד שאתם ככה מגיבים ישר וזה טוב, וזה אומר שאתם ככה מפריע לכם הדברים שנאמרים. אבל בואו נעשה סדר, למה הקמפיין של ימינה לא מבוסס על הכפשות נתניהו? מההתחלה עד הסוף, מה הכפשות זה לא חלק מהמשחק הפוליטי, מה כל אחד יגיד על השני שהוא בסדר, אז למה הוא מתמודד? אם כולם בסדר, אז למה אתם מתמודדים? אתם גם מכפישים, זה חלק מהמשחק, אתם מכפישים באופן קבוע. אני רק אזכיר לידידי היקר נפתלי בנט,
איך הוא הכפיש את בן גביר בסיבובים הקודמים, שלא רצה להתחבר איתו. הכפיש אותו, אוהב את התמונה מהסלון, טטטה. לא היו הכפשות, אצלכם אין הכפשות בימינה. אני לא מדבר כנגד השמאל, אני מדבר כנגד הימין, כנגד נתניהו, רק לא נתניהו. הכפשות על ימין ועל שמאל, זה אחד. שתיים, עוד משהו שאמרו כאן, רק ימינה תאחד את העם וזה, זה, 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 ולא מציגים חזון. בלי קשר באמת, בגילוי נאות, אמרתי שאני אצביע הציונות הדתית, אבל בלי קשר, חזון, הם מדברים ברור וחלק על מערכת המשפט, על מדינה לא לכל אזרחיה, מדינה יהודית חזקה, הם מדברים על הכל בצורה ברורה. יש פה אחלה חזון. ויקיריי בימינה, יקיריי בימינה, לא תצליחו להעביר לא סינגפור, לא קפריסין ולא ניו יורק, אם בגץ לא ייתן לכם. אל תשכחו. עכשיו רצו לתת כסף לאזרחים, לא מתאים להם למערכת המשפט שיתנו. לא ייתנו. ארז. כן, אני רוצה להגיד לך, קודם כל, ימינה חוזרים כל הזמן על האשמות כלפי בצלל, שהוא פיצל בעצם את המפלגה המאוחדת. צריך להגיד בו, אז בצלל יצא משם אחרי שנפתלי בנט התראיין שוב ושוב ואמר, וגם אני אוהב את נפתלי בנט ואני בקשר טוב איתו וזה לא קשור, אני מעריך אותו מאוד, אבל הוא אמר כל הזמן, אנחנו רק קורונה, לא קורונה לא מעניין, והוא גם אמר, אני אקבע, וששאלו אותו על בצלל, הוא אמר, מי שאיתי יעשה מה שאני אומר, וגם סגר עם סער, עם מפלגת שנאה חדשה של סער, הסכם עודפים, בלי להתייעץ עם בצלל, בלי להגיד לו בכלל, הוא לא הודיע לו אפילו שהוא סוגר הסכם עודפים עם זה שאומר רק לא ביבי. עם זה שאיתו הוא נכנס, הוא נכנס לכנסת. כן, אז קודם כל, כי לפני זה הם לא עברו את אחוז החסימה. נכון, אז קודם כל, צריך לזכור את הדברים האלה. בדיוק. גם לי הייתה ביקורת על סמוטריץ' בנושא של חגית משה, אבל אלה דברים שעברו, חלפו להם. אנחנו חברים, מסיימים את השעה הראשונה, אחרינו הפסקה, מבזק קצר, ואנחנו נשוב לכאן בזמן, במדויק, אחרי המבזק, עם עוד דברים מעניינים, וגם נעשה קצת תגובות שלכם מהבית, כי יש לא מעט דברים מעניינים. מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, השעה השנייה שלנו, חזרנו חברים יקרים, נזכיר תגובת ימינה לדברי אורית סטרוק שהיו כאן לפני מחצית השעה בערך, לצערנו מרגע שהוא אחר לפצל את הימין, כל הקמפיין של סמוטריץ' ובן גביר מבוסס רק על הכפשת ימינה ומתקפות אישיות נגד בנט, במקום להציג חזון, סמוטריץ' ובן גביר רק מכפישים אחרים, רק ימינה תאחד את העם ותזניק את הכלכלה עם תוכנית סינגפור. בהקשר הזה שואל כאן, שואלים כאן בפייסבוק, איפה זה ברח לי? גם תמר, אני רואה, לוקחת את הדברים שכתב יעקב, הנה, יעקב מורגן, שואל כך, הוא מבקש שאני אסביר לו איך בן גביר ילחם במערכת המשפט, אם לא יושב בממשלת נתניהו. א', בן גביר יושב בממשלת נתניהו, הוא לא יושב בעצרה כרגע, אחר כך, אולי לנתניהו לא תהיה ברירה, מה זאת אומרת לא יושב? יושב, אם הוא משלים 61, יושב, אם הוא משלים 63, הוא יהיה בקואליציה, אבל בסדר, חברים, זו המפלגה, הציונות הדתית תשב בקואליציה ותהיה בממשלה יחד עם נתניהו, אם כמובן הוא ירכיב את הממשלה, והטיפול במערכת המשפט יתקיים. אם לא יתקיים, לא תהיה ממשלה. כך לפחות הם מבטיחים. תגיד לי, ארז, שאני טועה. לא, אתה לא טועה. ככה הם מבטיחים, ואני מאמין להם שהם מתכוונים לקיים. אני מאמין מאוד לציונות הדתית, שהם רואים בתיקון מערכת המשפט יעד מספר אחת של הממשלה הבאה ושלהם בממשלה הבאה, ולא רק בגלל בועז שאתה יכול לדבר על ריבונות, אתה יכול לדבר על תוכניות כלכליות, אתה יכול לדבר על מה שאתה רוצה, בגץ קובע. אם לא יתקנו את מערכת המשפט, אפשר לדבר על כל דבר, זה לא משנה כלום, בגץ יקבע הכל. לכן, ואגב, זה גם מאבק על דמותה היהודית של מדינת ישראל. אולי נוריד את זה לרזולוציה יותר נקודתית. זה לא אם לא יתקנו את מערכת המשפט. אם לא יחזירו את זה שגויים לא יכולים להיות כאן יהודים כי איזה רפורמי החליט, אם לא יוציאו את החמץ מבתי החולים, אם לא יפסיקו להתאמר בשבת היהודית, אם לא יפסיקו מיליון ואחד דברים שצריך לתקן, שמערכת המשפט מתערבת בהם ומנסה לנהל לנו את החיים. אתמול התראיינתי באיזו תחנה חרדית ככה בלילה ושאלו אותי בעניין הזה של הגיור הרפורמי והסברתי את מה שעומד מאחורי הכל. בעצם בגץ לוקח אותנו כאן למקום של מחר יגידו לך אל תשים על המוצרי מזון את המילה כשר כי זה פוגע במישהו אחר.
מחר הם יגידו שהרפורמים יכולים ארז להיכנס לבית הכנסת אם הוא גב בשבת. כן. כי זה מבנה ציבור. רוב בתי הכנסת, רבים מבתי הכנסת בישראל. זה העניין. תשמע, אתמול ישב פה משה ניסים, שר המשפטים לשעבר, ואמר שלבגץ לא הייתה ברירה כי הממשלה לא החליטה כל השנים האלה לגיור. וראיתי עכשיו בהפסקה הציוץ של שמחה רוטמן, מועמד מספר 3 בציונות הדתית. פעם זה שאתה מזכיר אותו, הם יפה. כי אנחנו מדברים על מערכת המשפט, ואי אפשר לדבר על מערכת המשפט בלי לדבר על שמחה רוטמן. והוא מצייץ עכשיו משהו מאוד יפה, הוא אומר, תארו לכם ששופט ימני היה אומר שבגלל שהממשלה לא החליטה על סיפוח יהודה ושומרון, סיפוח זה לא מילה נכונה, על החלת ריבונות על יהודה ושומרון, אני בבגץ מכיל ריבונות על יהודה ושומרון. זה היה נשמע לכם הגיוני? זה ממש לא הגיוני. אז למה הגיוני בעיניכם שבגץ בא ואומר, בגלל שהממשלה לא החליטה שגיור רפורמי וקונסרבטיבי זה גיור טוב, אז אני מחליט שכן. מי שמכם לבוא ולהחליט במקום הממשלה, חברים? זה לא לעניין, וזה שאנחנו מקבלים את זה בועז כמובן מאליו וצועקים על בגץ, לא צריך לקבל את זה כמובן מאליו. גם אם הממשלה לא מקבלת החלטות, בגץ לא יכול להיכנס בנעליה ולהיות פתאום ממשלה ולקבל החלטות כאלה על החיים שלנו. ושוב, המאבק הזה על דמותה היהודית של המדינה בועז בבגץ, זה אופרה והמונה והכשרות בנייה ערבית לא חוקית על קרקעות יהוד, בבעלות יהודית, והריסות בתים בלי שום סיבה, בלי שאין אף בעלים אחרים של הקרקע, רק בגלל שזה בתים של יהודים. ואת יודע, מתערבות בהחלטות מערכת הביטחון, ואל תעשו דברים שיכולים להציל יהודים מפיגועים. רינת כותבת לנו כאן ארז, הם לא יפסיקו, הם כבר קבעו שיש כשרות אלטרנטיבית לרבנות, למרות הרבנות. זה בדיוק הנקודות האלה, ארז, נכון. זה בדיוק הנקודות האלה, בועז, ואנחנו נלחמים פה ממש, אתה יודע, זה מלחמה, בועז, על דמותה היהודית של מדינת ישראל. טוב. וזו מלחמה שאסור לנו להפסיד בה ומתנהלת בימים אלה. הנה עוד מישהו שנלחם על ארץ ישראל וגם סגן אלוף במילואים, עורך דין מוריס הירש, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, תשמע, אנחנו לא נכניס אותך עכשיו לענייני בגץ הכשרויות ובגץ הגיור הרפורמי, וזה הכל מהכל אותו דבר, כי בסופו של דבר, בוא נלך לבית המשפט הצבאי במחנה עופר עם ההסדר טיעון שנחרתי מהפרקליטות, הדבר הזה שמאוד מאוד הכעיס אותך, תן לנו קצת בריף על הנושא הזה. אנחנו מדברים על מחבלת בשם חלידה ג'רר, היא למעשה משמשת כראשת החזית העממית, ארגון טרור, מי שרצחו את השר גנדי, מי שבקיץ לפני שנה וחצי רצחו את הילדה רינה שנרב ופצעו את אחיה ואת אביה, ארגון טרור לכל דבר ועניין. עכשיו, היא עומדת לדין שם בפעם השנייה, פעם קודמת אני הייתי פרקליט היוש, המדנו אותה לדין, היא עומדת לדין פעם שנייה על חברות בארגון טרור, ובסופו של דבר מסיים את משפט בשנתיים מאסר. ראש ארגון טרור בו, אז צריך להבין את זה, מקבלת שנתיים מאסר. עכשיו, הדבר הזה עושה עוול פעמיים. א', ההסדר הוא מביך ונמוך ולא ראוי. אבל העניין הוא שאם היא הייתה עומדת לדין בבית המשפט בישראל, חושבים תמיד שהבית המשפט הצבאי מפריז בעונשים, היא הייתה מקבלת מאסר עולם. למה? כי ב-2016 נחקק חוק המאבק בטרור שאומר, אם אתה עומד בראש ארגון טרור בזמן שהארגון הזה מבצע רצח, דינך מאסר עולם. מאוד פשוט. היא עמדה בראש החזית העממית בזמן שהחזית העממית רצחה את רינה שנרב. שווה מאסר עולם. אבל מכיוון שהחוק בישראל לא מוכל באופן ישיר ואוטומטי באיוש, היא עמדה לדין רק על בסיס הדין הישן. העיכוב הזה לקח לפרקליטות הצבאית, יחידתי לשעבר, 3.5 שנים להכיל את הדין. ומזה נהנתה חלילה ג'רר, המחבלת הרוצחת, מאלף ועד תף. זה מדהים, זה מדהים, וזה מדהים עוד יותר כשנזכיר מי שזרק נעל על שופטת, קיבל 3 שנים מאסר. תגיד, עורך דין מוריס, מה אפשר לעשות בעניין הזה? למי אפשר לערער? איך אפשר לתקן את העוול הנורא הזה? אז על הדבר הזה אי אפשר לערער. הסדרי טיעון הם פררוגטיבה לגמרי של התביעה. בית המשפט היה יכול לאשר, בית המשפט היה יכול לדחות את הסדר הטיעון. בית המשפט אישר.
אבל על דבר כזה אין כבר לערער, אבל לבינתיים החוק החדש נכנס לאיוש, ולכן בפעמים הבאות כבר לא תהיה את הבעיה הזאת. א', די בזכות רינה, ובזכות הצעקה שהקמתי אחרי הרצח של רינה, ושהבנו שכתב האישום של חליד ג'ראר הולכת לכיוון באמת הקלה משמעותית בעונש שלה. אז לפחות לא נראה עוד דברים מביכים כאלה בעתיד הקרוב, יש לקוות. כן. צריך גם לומר שזה לא פעם ראשונה שהיא עמדה לדין, ושזה עוד יותר מכניס העניין הזה. אתה יודע, זה כבר מוכר הסיפור של הטרוריסטית הזאת. שנתיים, זה מטורף לגמרי. צריך להבין את האישה הזאת, בועז. היא משחקת אותה כפוליטיקאית, היא מסתובבת בכל העולם, מכירים אותה, היא הקימה ארגונים, עמותות כאלה, שזוכות לתמיכה כספית מאירופה. היא הייתה סגנית נשיאה של ארגון שנקרא אדמיר, למשל. כל מה שעושה הארגון הזה, זה להשמיץ את מדינת ישראל, ולייצג מחבלים מהחזית העממית. והיא נתמכת על ידי כל העולם ואשתו. אני אגיד לך, אני לא אתפלא אם בכנסת ישראל יושבים חברי המשותפת שתומכים במחבלים כדוגמת המחבלת הזאת, ובמפלגת העבודה יושבת מישהי כזאת, אז אני לא מתפלא, אתה יודע מה, שבתי משפט באים ופתאום מקלים בו אנשים. יש פה איזושהי יצירת לגיטימציה שמתחילה מבגד שמאשר את המשותפת ומאשר את מראענה, ויוצר פה לגיטימציה למחבלים. יש פה באמת מערכת קשה הקושי הוא לא החוקים, הקושי הוא גם לא בהכרח ותמיד השופטים. הקושי הוא שאין למערכת רעל בעיניים למגר ולנצח את הטרור. זה מתחיל בשר הביטחון שלא רוצה לתפוס כספי טרור, וזה עובר שלב שלב, ארגון ארגון, שלא רוצים למצות איתם את הדין. היא יושבת עכשיו, למשל, כולם מכירים שהרשות הפלסטינית משלמת כספים למחבלים שיושבים בכלא. אז היא יושבת בכלא, מקבלת כספים מהרשות הפלסטינית, מטילים עליה כנס של כמה אלפי שקלים, זה לא אפילו חודש משכורת. משכורת במרכאות, כמובן. כן. הטרור משתלם. לפני יומיים הייתה פסיקה של, לפני שלושה ימים, פסיקה של בית המשפט בישראל. קטין שבא לרצוח יהודים, כי נמאס לו מהחיים, לא רוצה להתאבד התאבדות רגילה, כי זה בושה כמובן, הוא רוצה להתאבד תוך כדי ביצוע פיגוע. מטילים עליו פיצויים של 20,000 שקל, מצוין, לטובת הקורבן. כן. אבל בתקופת הקריאה שלו הוא ירוויח 75,000 שקל. עורך דין מוריס הירש, בהחלט דברים חשובים ומובנים. תודה רבה לך על הדברים האלה, עורך דין מוריס הירש, סגן אלוף מילואים. יהיה לנו יום טוב. אמן, אמן. בשורות טובות. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים. יעקב מורגן מחדד, הוא אומר, בועז, תודה על תשובה מעורפלת, קצת מוזר לשמוע את ביבי ברעיון שבן גביר לא יושב במשלתו, וכך הוא מחליט. הוא יהיה בקואליציה, הממשלה זה שר, זה הכוונה של נתניהו, נכון ארז? כן. יש הבדל בין לשבת בממשלה כשר לבין להיות בקואליציה. כשאתה בקואליציה אתה יכול לעשות הרבה דברים אחרים. אני חושב שאיתמר בן גביר רוצה, דיברנו על זה גם את רשות ועדת חוק חוקה ומשפט. אם הוא יקבל אותה זה יהיה נהדר. אני בטוח שהוא ינהל את הוועדה הזאת ביד רמה ויביא להישגים לא מעטים במערכת המשפט. וזה אומר שהוא לא בממשלה, אבל הוא בקואליציה, והוא עושה הרבה דברים טוב. מה עכשיו, ארז? מה עכשיו? הלל ביטון רוזן איתנו על הקו, הלל, בוקר טוב לך. בוקר אור, ארז, בוקר אור, בועז. אתה דיווחת אתמול שדרי בעצם פנה לראש השב"כ כדי לבטל את האזרחות של רוצחי משה תמם. כן, נכון. אז למעשה הסיפור מתחיל עוד בבוקר. כאשר משפחתו של רב טוראי משה תמם, השם יקום דמו, פונות למעשה באמצעות עורך הדין מוריס הירש אל שר הפנים אריה דרעי, ומסבות את תשומת ליבו לכך שב-24 לחודש מרץ צפוי המחבל הראשון מתוך הארבעה שחטפו ורצחו את תמם להשתחרר. חשוב להגיד כאן גם לכם וגם לצופים, שעל פי חישוב קצר מאוד, אותה רביעת מחבלים, כל אחד מהם קיבל 1.8 מיליון שקלים מהרשות
במרוצת השנים. מדובר באזרחי ישראל שקיבלו מהם קרוב ל2 מיליון שקלים בעבור אותו רצח מתואר. לאחר מכן, תוך זמן קצר, כבר חוזרים אלינו מלשכת השר דרעי. אנחנו כמובן פרסמנו לראשונה את קיום אותו מכתב, ואומרים, אנחנו נכונים לקפל, אנחנו נכונים לבטל את האזרחות, ופונים אל שירות הביטחון הכללי, בבקשה לקבל מהם את אותה חוות דעת שהיא בעצם מחייבת על פי חוק, בשביל לפנות לבית המשפט לעניינים מנהליים, כדי לבטל את אזרחותם. של הארבעה כמה שיותר מהר. אתה יודע, אלה, אמרת פה משהו מעניין בעצם, שהרשות משלמת משכורות גם למחבלים ערבים אזרחי ישראל, לא רק לתושבי יהודה ושומרון. הם לא מבדילים, זאת אומרת, בחייתם דם יהודי, כל עוד רצחו מישהו, מקבלים משכורת. זה מעניין, אני לא יודע אם יש דרך לעצור את העברות הכספים האלה, כי העברות כספים של הרשות לתושבי, לערביי יהודה ושומרון זה משהו אחד, העברות לערביי אזרחי ישראל, שווה לבדוק אם לדעתי מדינת ישראל יכולה לעצור את זה, יכולה למנוע את העברות האלה, והיא לא מונעת. יש את חוק קיזוז, כספי טרור. חוק קיזוז זה כן, אני מדבר על מניעת העברת כסף, ברגע שמדובר באזרח ישראלי, צריך לבדוק, זו שאלה מעניינת אם המדינה יכולה ממש לעצור את העברת הכסף. אבל אלה, אני רוצה לדבר איתך על המחבלים האלה. הרי מדובר פה לא במחבל שעשה רק את הרצח של משה תמם, מדובר פה באנשים שהם חברי ארגון טרור, ויש מאחוריהם פעילות לא קטנה, כולל אימונים בסוריה ומיליון דברים אחרים, ועדיין, אתה יודע, פרס בזמנו כנשיא קצב את העונש, אני יודע, לפחות של אחד מהם ו... של כולם. של כן. כולם. הוא קצב את העונש של כולם. אני לא מבין למה בכלל צריך לקצוב עונש של מחבלים רוצחי יהודים. כן. מה הקטע? אבל אתה יודע מה... כן. אני אגיד לך משהו יותר... עד 2012, שמעון פרס כנשיא, מי שזוכר ימיו הראשונים של הנשיא אובמה, הוא החליט באמת לקצוב את עונשם. של הרבה מאוד מחבלים שנשפטו למאסר עולם, את אותו מחבל, אין צורך בכלל להזכיר את שמו, הוא קצב ל-35 שנים, ובאמת הוא משחרר בסוף החודש. הסיבה הזאת היא באמת סיבה הזויה, וצריך באמת שמאסר עולם יהיה מאסר עולם עצום, ומקווה מאוד שיצליחו לכתוב את עונשם של רוצחי יהודים. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע, ווליד דקה, אחד המחבלים האלה, תשמע משהו מדהים, בועז, תראה גם אתה. המחבל הזה בעצם, לאורך השנים, מפרסם מאמרי דעה, לא רק בביטאון של בלד, הוא משתף פעולה עם המפלגה הערבית, הוא מפרסם שם מאמרי דעה, הוא מפרסם מאמרי דעה גם בעיתון הארץ. והוא מתכתב באופן קבוע עם ענת מטר ועם גדעון לוי, והוא ידיד של הסופר סמי מיכאל, אני קורא את כל זה בוויקיפדיה. מה קורה לשמאל הזה? לא צריך ללכת רחוק. הוא נחשב למנהיג האסירים בבית הכלא. הוא ותיק האסירים הביטחוניים, וגם שירות בתי הסוהר ושאר הגורמים משוחחים איתו כמו יושב ראש ועד עובדים. זאת אומרת שלא רק גורמי השמאל הקיצוני, זאת בעיה שהיא בהחלט בעיה מורכבת. הוא גם נתפס אז עם המכשירים, עם הטלפונים שיברח אותו חבר כנסת ערבי לכלא, הוא היה גם חלק מההתארגנות הזאת, עם כל מיני דברים מוצפנים. זאת אומרת, גם בכלא הבן אדם לא מפסיק לתפקד כמחבל, כטרוריסט, כראש, לא יודע, התארגנות האסירים, ומפרסם מאמרי דעה בארץ, ומפרסם מאמרי דעה במפלגות ישראליות שנמצאות בכנסת, וחבר של עיתונאים בארץ. נכון. התחרפנו, כאילו, אני לא יודע מה להגיד על זה. אז אל תגיד. אני לא אגיד, עדיף שאני לא אגיד. אולי בשידור עדיף שאני לא אגיד. אלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה רבה. יום טוב, ארז צדוק, יש לך בדיוק 5 דקות לספר לנו למה כלכלת ישראל כל כך מוצלחת. כי כולם שואלים את זה, כל הזמן שואלים את השאלות האלה. כן. אני אגיד לך, כלכלת ישראל קודם כל כל כך מוצלחת, בועז, כי אנחנו, מה לעשות, בתקופת הקורונה ירדנו... אנחנו בין המדינות שירדו הכי פחות בעולם בתקופת הקורונה, בועז. זה דבר אחד. דבר שני, אתה רואה גם מבחינת התעסוקה, בועז, אנחנו
אם אתה לא מסתכל על הסגרים, אז בדצמבר, במחצית הראשונה של דצמבר, בועז, קונטרול, רק נתקו לנו את הקו באוזן עם הצלצול הזה, תהיו קשובים. בבקשה. כן, כן, ארז. כן, אנחנו במחצית השנייה של דצמבר, בועז, הגענו לרמות אבטלה יותר נמוכות בעצם מהתחזיות הכי אופטימיות של בנק ישראל. ואני אגיד לך עוד משהו, עשו פה משהו מאוד יפה. אתה יודע שבסגר הראשון, שהוא היה סגר בועז הרמטי, אתה זוכר שלא יצאנו מהבית, לא יצאנו 100 מטר מהבית והכל, בסגר הזה 80% מהמשק עבד. בסגרים האחרים 88, קרוב ל-90% מהמשק עבד. זאת אומרת, במונחי ייצור, המשק עבד. מה כן סגרו? סגרו את אותם עסקים שמבחינת אחוזי האבטלה, יש בהם, הם העלו את האבטלה כי יש בהם הרבה עובדים, אבל הם תורמים קצת מאוד לתוצר. המיסים כמעט ולא ירדו, ירדו באחוזים בודדים ההכנסות ממיסים של המדינה, וזה מה שמאפשר למדינה לתת את אותם מענקים ולתת את דמי האבטלה ולתת את החלט, כדי שאנשים ימשיכו לחיות ולצרוך. עכשיו אני אגיד לך משהו, לפני שבוע בועז פתחו את הקניונים, אוקיי? כן. אתה יודע שבקניונים מדווחים על פדיונות מאוד יפים, יש פדיונות יפים בקניונים, אנשים מגיעים, הקניונים אגב לא מפוצצים, כי אנשים לא באים לטייל בקניון כמו פעם ולשבת בבתי קפה, מי שבא בא מוכוון מטרה לקנות. כי בתי הקפה גם סגורים, צריך לומר, נכון, בקניונים. נכון, נכון, אבל יש פדיונות בחנויות, ויש, אתה יודע, יש לחץ לפעמים, יש מוכרים שאומרים, מדווחים, שהם לא נושמים. ופה באז אני רוצה, אני שמח שדיברת על כלכלה, כי יש לי פה מסר לציבור, וחשוב לי מאוד להעביר אותו. עשיתי את זה גם אתמול וצריך לעשות את זה גם היום. אני שומע מלא מעט עסקים, גם מסעדות, שמתקשים לגייס עובדים בגלל דמי החל"ת והאבטלה, ואתה יודע מה? בתוכנית הכלכלית שנתניהו וקץ רצו להעביר, בועז וגנץ מונע ומנדלבליט מונע, בתוכנית הזאת יש גם עידוד עובדים לחזור לעבודה. אבל אי אפשר לעודד אותם לחזור לעבודה, כי גנץ לא רוצה להצביע בעד, ומנדלבליט מונע, אז אי אפשר לעודד אנשים לחזור לעבודה. אז אני רוצה להגיד לעובדים כזה דבר. בחודש יוני מסתיימים דמי החל"ת והאבטלה. עוד לא ברור מה יהיה אחר כך, עוד לא ברור מי יקבל אבטלה, מי לא יקבל אבטלה, איזה סקטורים וכו'. קחו בחשבון שאם אתם לא הולכים היום לעבוד, לעבודות שמציעים לכם, כי אתם רוצים עוד חודשיים, שלושה של בטלה בבית, כי אתם מקבלים על זה כסף, אתם עלולים ביולי-אוגוסט למצוא את עצמכם בלי עבודה ולהרבה הרבה זמן. כי עסקים שמתרגלים לעבוד עם פחות עובדים ומתייעלים, לא יעסיקו את העובדים האלה אחר כך. הם מתרגלים כבר לעבוד עם פחות, הם מרוויחים יותר, הם לא יעסיקו אותם. ומי שמחפש היום עבודה ופונה אליכם ואתם לא רוצים לעבוד, הוא ימצא מישהו אחר. ואתם תחפשו עבודה אחר כך ביחד עם כולם, שכולם יצאו לשוק בבת אחת. צוואר בקבוק. ואתם לא תמצאו, צוואר בקבוק, בדיוק בועז, ואתם לא תמצאו. אז לכו לחפש עכשיו אחרת, אתם עלולים להצטער על זה תקופה ארוכה מאוד אחר כך. מי שאחר כך יהיה מובטל תקופה ארוכה, יהיה לו קשה לחזור לעבודה. אבל בדקה נוספת, שואל אותי כאן ירון עם ארז אופטימי על בנושא הכלכלה וחזרה לשגרה, מבחינה כלכלית. אני אופטימי מאוד, אני גם מאוד מקווה שתהיה פה ממשלת ימין, כי אני גם סומך על ממשלת ימין שתדע איך אחר כך, כמו שידעו לנהל את הכלכלה בקורונה ולהגיע לתוצאות מהטובות בעולם, ידעו אחר כך להוציא אותה החוצה. חס וחלילה ממשלת שמאל עם המצע הכלכלי של לפיד והעבודה כמו שקראתי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם גם הצופים היקרים שלנו, קצרים בחצי שעה, אבל עכשיו תקבלו מנה נוספת של האולפן הפתוח, של אתמול בערב בשידור חוזר למי שפספס. אחרי זה מני אסיאג, יש גם לטמה היום בלילה, וערב מלא וגדוש, ויום שלם לצפות בערוץ 20, שייך צפייה מנה, בוקר טוב, ורק בשורות טובות ישראל. אוהבים אתכם, ביי.